שלום חברים, אנחנו עוסקים באדם שהתפקיד שלו להוליך את השעיר לעזאזל מבית המקדש ועד מקום שנקרא ארץ גזירה, ושם הוא צריך לדחוף את השעיר ולזרוק אותו מהצוק. אבל היה חשש שאולי אותה דרך שהאיש צריך לעשות היא תהיה קשה עליו, הרי אנחנו מדברים ביום כיפור שאסור לאכול ולשתות, ועדיין זו תקופה חמה שעדיין השמש זורחת. ולכן, עוד לפני כיפור, היו בונים סוכות במרחק של 2,000 אמה, בין סוכה לסוכה, ובכל סוכה בסוכה היה מספיק אוכל ומים, והמטרה הייתה לא שהוא יאכל וישתה, אלא שהוא ירגיש בטוח שאם פתאום הוא לא ירגיש טוב, אז יש מקום לאן הוא יוכל ללכת. וכך אומרת המשנה, על כל סוכה וסוכה, אומרים לו, הרי מזון והרי מים, ומלווים אותו מסוכה לסוכה. בעצם אותו אדם שהיה מוביל את השעיר לעזאזל, כמו שהוא נקרא, איש עיתי, הוא גם לא היה הולך לבד, היו כל הזמן מלווים אותו ודואגים לו לכל דבר, אומרים, רק תרגיש שאתה רוצה לאכול, הנה יש פה אוכל, אם רק תרגיש שאתה רוצה לשתות, יש פה גם מים, בוא אנחנו נלווה אותך. חוץ מי האחרון שבהם, שאינו מגיע לצוק. כן, הסוכה האחרונה, שם גם כן היה אדם, אבל הוא לא היה יכול ללוות את האיש האיתי עד המקום, עד הצוק, איפה שהיו זורקים את השעיר, כי זה כבר היה נחשב מחוץ לתחום. ולכן הוא רק היה עומד מרחוק ורואה את מעשיו של האדם. וכך בעצם, דאגו שאותו אדם שמוליך את השעיר, הוא לא ירגיש לבד, אלא כל הזמן ילוו אותו וידאגו לכל צורך אם הוא פתאום יצטרך. ניפגש במשנה הבאה.